טוב, יופי. עכשיו שומעים בסדר? אם מישהו שומע שם, שיגיד לנו ששומע. ואם לא, תתקשרו. כן, עכשיו שומעים, תודה. מצוין, תודה לכם. יופי, אז עוד לא התחלנו להגיד הרבה, אנחנו ממש בפתיחת הדברים. אז אנחנו מעיינים בספר דברי הימים א', דברי הימים א', פרק ג', שפה יש לנו רשימה של כל המלכים ביהודה, זה מתחיל עוד מדוד ועובר לשלמה, כל אחד עם הצצאים שלו, ומה שנוגע לנו מתייחס להחל מפסוק י' דברי הימים א', פרק ג', פסוק י' ד', או פסוק ט' ו', דברי הימים א', פרק ג', פסוק ט' ו'. אז פה מספרים לנו על בני יהושיהו. יהושיהו הוא בנו של עמון, כפי שכתוב בפסוק הקודם, ועמון נרצח, ולכן יהושיהו בנו עולה לכיסא המלוכה, ובני יהושיהו הבכור יוחנן. השם הזה בכלל אנחנו לא מכירים, אלא רק מפה, וכנראה שזה יואחז. עכשיו אנחנו יודעים שלמלכים היו כמה שמות, לפעמים כשהם עלו לכיסא המלוכה, שינו להם את השם. סליחה להשוואה, אבל האפיפיורים, נכון? יש להם שם, וכשהם עולים לכיסא המלוכה, כיסא האפיפיור, נותנים להם גם כן איזה שם שמתאים לשושלות שם של הכנסייה. סליחה להשוואה, אבל זה פשוט המחשה. כשמי שעולה לתפקיד, לגדולה, משנים את שמו. גם פה, דברי הימים א', פרק, בבקשה, גם יוסף, צפנת פענח, נכון? אז התופעה הזאת היא קיימת בעולם כולו. הרבה פעמים השמות ניתנו על ידי המלכים של האימפריה, שרצו להגיד, אני אגיד לך גם איך קוראים לך. זאת אומרת, באיזשהו מקום זה הייתה איזו הפגנת שליטה על המלך שכפוף לו. בכל אופן, ובני יהושיהו הבכור יוחנן, אנחנו יודעים פסוק תדבר, תדבר, דברי הימים א', פרק ג', פסוק תדבר, ובני יהושיהו הבכור יוחנן, יוחנן זהו כנראה יהואחז, שאנחנו מכירים אותו, קראו לו כאן יוחנן, השני יהויקים, את יהויקים אנחנו מכירים, את יהויקים אנחנו מכירים זמן רב, השלישית צדקיהו, השלישי הוא צדקיהו, גם כן מכירים אותו, והרביעי שלום. שלום לא נזכר במקומות אחרים, הוא נזכר פה, והוא בנו הרביעי של יהושיהו. אנחנו מעיינים בדברי הימים א', פרק ג', פסוק תדבר. ובני יהויקים, ואחד רלוונטי לנו, זה יחוניה או יהויכין, שהוא גם מוכר לנו, ותכף נתעסק עם כולם. אז באופן כללי, גם יהויכין מלך רק שלושה חודשים, יוחנן או יהואחז מלך שלושה חודשים, אנחנו יודעים שיהויקים וצדקיהו, כל אחד מהם מלך 11 שנה. אז זה פחות או יותר החבר'ה, וצדקיהו היה אחרון המלכים שמלך ביהודה, לאחריו בימיו, בסוף מלכותו הסתיימה בחורבן, בחורבן הבית הראשון, בגלות שיצאה וכו'. עכשיו, אני רוצה עוד לחזור לנתון אחד מתוך ספר מלכים ב', שהוא חשוב להבין את הדברים שנראה היום. אנחנו נסתכל בספר מלכים ב', בפרק כ' ג'. מלכים ב', פרק כ' ג', כן? אז כתוב לנו שם ש... נתחיל מפסוק כ"ט, מלכים ב', פרק כ"ג, פסוק כ"ט, מלכים ב', פרק כ"ג, פסוק כ"ט. אז כתוב שם כך, בימיו של יהושיהו, הוא המלך המולך, עלה פרעה נכו מלך מצרים על מלך אשור על נהר פרת. יש מסע מלחמה בין מצרים למלך שיושב בנהר פרת, כן? שם מתנהל מאבק בין אשור לבבל, והוא עובר דרך הטריטוריה של יהושיהו, כי אי אפשר ללכת למצרים להגיע לפרת וחידקן בלי לעבור בארץ ישראל, אין טיסות ואין
עוקפי יבשות. וילך המלך יושיהו לקראתו, ויש אימות, וימיתהו במגידו, כראותו אותו. ואז, לא ניכנס לכל הפרטים של הקרב הזה, יושיהו נפל בקרב, וירכיבו עבדיו מת ממגידו, ויביאו ירושלים, ויגברו בקבורתו. קברו אותו בקברי המלכים בעיר דוד, ויקח עם הארץ, שזה, כך הייתי אומר, הנהלת העם, את יואחז בן יושיהו, שזה אותו יוחנן, וימשכו אותו וימליכו אותו תחת אביו. בין 23 שנה יואחז במולכו, ושלושה חודשים מלך בירושלים. זה הכל. למה? הוא המשיך, עשה רע בני השם, ואז כשפרעו נכו, אותו מלך מצרי, שיצא למסע מלחמה בנהר פרת, חזר אחרי שלושה חודשים מהמסע הזה, עטור ניצחון, ובדרך חזרה בפסוק למד ג' ויעשרהו פרעה נכו ברבלה בארץ חמת, ממלוך בירושלים. דהיינו כשהוא כבר נמצא בסוריה, הוא שולח שליחים, שתשכח מזה, לא אתם תחליטו מי ימלוך פה, ויתן עונש על הארץ, מאה כיכר כסף וכיכר זהב. כן, הוא מטיל לא רק, הוא מטיל כנס על ארץ יהודה, שצריכה לשלם לו, שיצאה נגדו למלחמה, יושיהו נפל בקרב, הבן שלו, שהעם המליך במקומו, לא מצא חן בעיני פרעה נכו, הסיבה היא פשוטה, וזו גם הסיבה שבגללה העם רצה אותו, בגלל שהוא היה אדם טוב, והם רצו אותו, כי הם רצו אותו יותר מאשר יויקים, שאותו ימליך פרעה נכו. יויקים היה אכזרי, וזה היה טוב מאוד בשביל פרעה נכו, שיקום מישהו שיהיה לא אהוב על העם, ויצטרך את החסות של המלך המצרי כדי לגונן על כיסאו, והוא גם יכול להטיל עליו, כפי שאנחנו תכף נראה, כנס. כנס, ואת הכנס הזה יגבה ביד ברזל אותו יויקים מן העם. ואכן וימלך פרעה נכו את אליקים בן יושיהו, אתם רואים יש לו עוד שם, ותחת יושיהו, ויסב את שמו יהויקים. דהיינו הוא משנה את שמו ליהויקים במקום אליקים. ואת יואחז, שהיה שלושה חודשים על כיסא המלוכה, לקח ויבוא מצרים וימות שם. ואתה לוקח איתו אותו בתור אסיר למצרים. בבקשה, אחים. והכסף והזהב נתן יהויקים לפרעו. ראינו, הוא קיבל כנס, כסף וזהב לתת, אך העריך את הארץ לתת את הכסף על פי פרעו, איש כערכו. דהיינו, הוא עשה חלוקה לפי פרוש, הכנס הוא סכום גדול, חלוקה לפי בתי אב, לפי ראשים בכל בית אב, נגס, לקח בכוח את הכסף ואת הזהב, את עם הארץ, לתת לפרעו. זאת אומרת, הוא צריך לגבות את הכנס הזה, הוא עושה את זה בצורה ברוטלית, משתלם לו ומשתלם לפרעה נכו, עסקת חבילה, ותכף תראו איך זה יבוא לידי ביטוי בנבואה של ירמיהו. לאחר מכן, בין 25 שנה יויקים במולכו, שהקימו אותו, ו-11 שנה מלך בירושלים. והיה עשרה בני השם וכו' וכו', ואז עולה נבוכדנצר, בשלב הראשון הוא שולח כל מיני מדינות שכנות שיפשטו ויקו אותו, אבל בשלב מסוים אנחנו מבינים שגם עולה עליו מלך נבוכדנצר כדי שכל זה לא עוזר, ואז הכתוב מספר לנו בפסוק ה', בפרק כ"ד, פסוק ה', ויתר דברי יויקים וכל אשר עשה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים מלכי יהודה, וישכב יהויקים עם אבותיו, דהיינו שהוא מת, וימלוך יהויכין בנו תחתיו, דהיינו זה הנכד של יהושיהו. יהויקים הוא הבן של יהושיהו, יהויכין הוא הבן של יהויקים, והוא הנכד של יהושיהו. ולא הוסיף עוד מלך מצרים לצאת מארצו, כי לקח מלך בבל מנחל מצרים עד נהר פת, כל אשר הייתה למלך מצרים, דהיינו התהפך הגלגל, 4 שנים קודם לכן המלך המצרי גבר על הבבלי,
אחר כך הבבלי התאושש, עשה מסע, והוא הפך להיות השליט, וזה מיודענו נבוכדנצר, שינהל את העניינים מכאן ועד. ואז בין 18 שנה יהויכין במולכו, ושלושה חודשים הלך בירושלים, ועושה הרע בני השם, והכתוב מספר שהעיר בא במצור, ואז הוא עושה את מה שאנחנו קוראים גלות יהויכין. גלות יהויכין, מוציא בפסוק י"ב, ויצא יהויכין מלך יהודה על מלך בבל, הוא ואימו ועבדיו ושריו וסריסיו, ויקח אותו מלך בבל בשמת שמונה למולכו של נבוכדנצר, כי הוא מלך סך הכל שלושה חודשים, שנת שמונה למולכו של נבוכדנצר, זה שלושה חודשים של מלכותו של יהויכין. מה הייתה הגישה שלו בפעם? כל העריצים אוהבים שיהיו ממושמעים, והוא מקים, לוקח את, קודם כל הוא עושה את זה, קודם כל אתה לא. אני אחליט, מי כן? אני אמליך. הוא ממליך את צדקיהו, תכף נראה, הבן השלישי של יהושיהו. כולם מבינים, גם בתוך הארץ וגם מחוץ לארץ, שביהודה אם הם רוצים שבכלל מישהו יתייחס למינוי, הוא חייב להיות מבית דוד. אם יביאו מישהו שחקן חוץ, מחוץ למערכת, אין לו צ'אנס. אז עכשיו הם צריכים למצוא בתוך המערכת מישהו שיהיה עושה דברם. אז כל אחד מוצא את הפוליטיקאי התורן שיהיה מוכן לעבוד בשביל השליט הזר, בשביל להיות מלך. אין חדש תחת השמש. בכל אופן, אז הוא באמת קודם כל מגלה את יהויכין, יחד עם כל משפחת המלוכה, הוא פסוק י"ג, ויוצא משם את כל אוצרות בית השם ואוצרות בית המלך, הוא מוציא את כל כלי הכסף והזהב מירושלים, והוא מגלה את כל השרים ואת כל גיבורי החיל, וזה גלות החרש והמסגר, והוא לא גילח את כולם, ויגל את יהויכין בבלה, ואת אם המלך, ואת נשי המלך, ואת צריסיו, ואת אלי הארץ, הוליך גולה בירושלים בבלה. ובקיצר, הוא מגלה את כולם, והוא ממנה בפסוק י"ז, בפסוק ערך כפתר, וימלך מלך בבל את מתניה דודו, דיינו שהוא אח של אבא שלו, הבן השלישי של יהושיהו, והוא דוד של, כי הוא הבן של יהויקים, תחתיו, ויסף את שמו צדקיהו. הנה גם פה, השם המקורי שלו היה מתניה, ומלך בבל, אומר לו מעכשיו יש לך שם חדש, נהיית המלך, אני אגיד לך גם איך יקראו לך, יקראו לך צדקיהו. זהו, מכאן הוא צדקיהו. אותו צדקיהו מלך 11 שנה עד לחורבן, ופה הכתוב יספר לנו את כל מה שקורה איתו עד החורבן. אז פחות או יותר שנכיר הרבה שמות, קצת לעשות סדר בראש קצת, וחשוב לי כי תכף ירמיהו ידבר על האנשים, ושנדע על מי הוא מדבר ומה הוא רוצה. אז עד כאן קצת רקע. בבקשה. כן, לצום שהיה לנו, וכן. בכל אופן, אז אנחנו עכשיו נעבור לספר ירמיהו, לפרק כ"א. פעם הקודמת דיברנו על פרק כ', ראינו את ההתפרצות הקשה של ירמיהו במר יאושו, מקלל את יום הולדתו, ובשביל מה נולדתי בכלל, למה אתה, הקדוש ברוך הוא, הכרחת אותי להיות... להיות נביא, אין לי כוח בשביל זה, תעזוב אותי, אין לי כוח בשביל זה, תעזוב אותי. בכל אופן, בפרק כ"א, אנחנו שומעים על התפקיד נוסף, זה שהוא לא אוהב, זה סיפור אחד, וכדון יכול אומר לו, בסדר, אתה תמשיך. פרק כ"א, פסוק א', הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת השם, בשלוח אליו המלך צדקיהו, עכשיו, אם זה המלך צדקיהו, זה המלך האחרון. אנחנו קופצים עכשיו לסוף התקופה. כבר אמרנו כמה פעמים שספר ירמיהו לא מסודר באופן כרונולוגי. למה סידרו את הדברים בזיגזג הזה דווקא, זאת שאלה. אבל ברור לגמרי שצדקיהו היה אחרון המלכים. הוא קופץ רגע לסיפור הזה של ימי צדקיהו, והמלך צדקיהו שולח אליו את פשחור בן מלכיה. ואת צפניה בן מעשיה הכהן, שני שליחים שנדרשו לבקש מירמיהו, מצדקיהו, דרוש נא בעדינו את השם. דיינו, בבקשה, תתפלל בשבילנו. כי נבוכדנצר מלך בבל נלחם עלינו.
זה כבר היה בשלב ככה לקראת הסוף, אולי יעשה השם אותנו ככל נפלאותיו ויעלה מעליהם. אולי יעשה לנו פתאום פייס ונצליח, כמו שקרה בזמנו בימי חזקיהו, שהאשורים שמו מצור ופתאום הסיפור נגמר, קדוש ברוך הוא יכול לעשות ניסים. יאמר ירמיהו עליהם, כה תאמרון אל צדקיהו, כה אמר השם אלוהי ישראל, הנני מסב כלי המלחמה אשר בידכם, אשר אתם נלחמים בם את מלך בבל, ואת הכסדים הצרים עליכם מחוץ לחומה. דיינו, אתם יש לכם כל כלי נשק, הכנתם פה להיאבק עם הבבלים שמטילים עליכם מצור. אני יהפוך כיוון עם כלי הנשק האלה, ואספתי אותם אל תוך העיר הזאת. זאת אומרת, לא רק שלא תצליחו להדוף אותם, יבואו לכם בהפוכה. מה זה? כן. ונלחמתי אני איתכם ביד נטויה ובזרוע חזקה. כן, שאני אומר, יד נטויה ובזרוע חזקה, הייתי מצטט, הייתי חושבים שזה מה? במצרים, נכון? הנה, זה חוזר לנו גם לכיוון הזה. ובאף ובחימה ובקצב גדול. והקייתי את יושבי העיר הזאת ואת האדם ואת הבהמה, בדבר גדול ימותו. דבר זה מחלה, זה קוד של מחלות. כבר הזכרנו כמה פעמים שיש מצור, יש רעב, ויש מחלות שפורצות בגלל הצפיפות, בתנאים הסניטריים הקשים וחוסר המזון, ויש חללי חרב, כי יש גם קרבות, ויש קרבות, אז הכל בא ביחד. כן? ואחרי כן הוא משם, אתן את צדקיהו מלך יהודה ואת עבדה ואת העם ואת הנשארים בעיר הזאת, מן הדבר, מן החרב ומן הרעב, מי שישאר עוד חי מכל הדברים האלה, אלה ילכו שבועים ביד נבוכדנצר מלך בבל וביד אויביהם וביד מבקשי נפשם, והיקם לפי חרב, לא יחוס עליהם ולא יחמול ולא ירחם. זאת אומרת, רצית לדעת מה רצית שאני אבקש? זו התשובה. ואל העם הזה תאמר, כה אמר השם, אני נותן לפניכם את דרך החיים ודרך המוות. שתי אופציות. זה התסריט. מי שרוצה לחיות, היושב בעיר הזאת, ימות בחרב וברב ובדבת. מי שישאר פה, אין לו אופק. ומי שרוצה להישאר חי בסיטואציה הקיימת, ויוצא ונפל על הכסדים הצרים עליכם, וחיה. והייתה לו נפשו לשלל. זאת אומרת, מי שיקנה, ירים ידיים, ויקנה לבבלים שנמצאים עכשיו בעיצומו של המצור עליכם, יישאר חי. במידה מסוימת, נכון, נכון. זה היה סיפור של להיכנע לרומאים ולבקש את יבנה וחכמיה. כי שמתי פניי בעיר הזאת לרעה ולא לטובה, נאום השם, ביד מלך בבל, תינתן ושרפה באש. ולבית מלך יהודה שימו דבר השם, בית דוד, כה אמר השם, דינו לבוקר משפט, והצילו גזול מיד עושק. וזה מביא אותנו, כפי שתכף תראו, אחורה. כי בשלב הזה של צדקיהו, שאנחנו מדברים, דברים, פותחנו פה, היה אנטר, נכון, יש לבח עכשיו בפסקה הזאת. עכשיו מתחיל נבואה שהייתה קודמת, בימי צדקיהו בשלב הזה כבר לא הייתה אופציה של לחזור ולתקן. הוא חוזר איתנו אחורה ותכף תראו. זה שמביא אותנו חזרה לימיו של יהויקים. ובית מלך יהודה שימו דבר השם. בית דוד, כה אמר השם. בית דוד זה מלכות בית דוד, זה השלטון, כה אמר השם. דינו לבוקר משפט, והצילו גזול מיד עושק. בין תצא כאש חמתי ובערב אין מחבא מפני רוע מעלליהם. הנני אלייך יושבת העמק. הוא קורא לירושלים יושבת העמק. כבר הזכרנו את זה בזמנו, כשירמיהו בא מכיוון ענתות בצפון, הוא מגיע מכיוון הר הצופים, בשבילו כל אזור הר הבית ועיר דוד הוא למטה. והנה יושבת העמק צור המישור, כי יש איזה שטח מישורי פתאום, והנה יושבת הר הבית נמצא במקום הגבוה, זה כאילו איזה צור, איזה מצוק בחלק המישורי של העיר שנמצאת למטה. ולכן הביטוי הזה, ברור מאוד, אם מי שמכיר טופוגרפיה של הדרך שבה ירמיהו צועד מענתות לעבר ירושלים. האומרים, מה אומרים העם? מי יחת עלינו ומי יבוא במעונותינו? לא דופקים חשבון לאף אחד, אף אחד לא יכול עלינו, מי יוכל לפגוע בנו, מי יוכל לפרוץ לבתים שלנו. ופקדתי עליכם כי פרי מעליכם נאום השם, והצעתי אש ביערה ואכלה כל סביביה. במילים אחרות, יש פה אמירה, אתם בטוחים שלי זה לא יקרה ושום דבר לא יקרה לנו, יש לי חדשות בשבילכם, הולך להיות אסון גדול, והאש שידליקו האויבים תשרוף הכל, כמו שאש
מציתים ביער, והכל נשרף וחלה. והמשך העימות עם בית דוד, כה אמר השם, רד בית מלך יהודה, ודיברת שם את הדבר הזה. ואמרת שמע דבר השם מלך יהודה, היושב על כיסא דוד, אתה ועבדיך, ועמך, הבאים בשערים האלה, של ירושלים. כה אמר השם, עשו משפט וצדקה, והצילו גזול ביד השוק, וגר יתום ואלמנה, אל תונו, אל תחמוסו, ודם נקי, אל תשפחו במקום הזה. כי אם עשו תעשו, גם זה הולך על ימי יויקים, בהתחלה, מיד אחרי נפילתו של יושיהו, או אולי בסוף יושיהו בעצמו. כי אם עשו תעשו את הדבר הזה, ובאו בשערי הבית הזה, מלאכים יושבים לדוד על כיסו, רוכבים ברכב, בסוסים, הוא ועבדיו ועמו. ואם לא תשמעו את הדברים האלה, בנשבעתי לאום השם, כי לחורבה יהיה הבית הזה. הוא חוזר איתנו אחורה, ואומר, דיברתי אתכם, הסרתי אתכם בימים, ותכף יגיד את בפירוש, שהייתה אופציה לתקן, לא הקשבתם, לא ספרתם אותי. עכשיו, תאכלו את מה שבישלתם. כי כה אמר השם על בית מלך יהודה, גלעד אתה לי ראש הלבנון. ובכן, השם אמר שמלך יהודה נחשב למקום עוצמתי, כמו הרי הגלעד, הפורעים, כמו הלבנון, שהוא גבוה, הרים גבוהים, מבצר, מקומות עם שפע של צמחייה. אם לא השטחה מדבר, ערים לא נושבו. במקום מקום פורה, תהפכו להיות מדבר ללא תושבים. וקידשתי עליך משחיתים. אני אייחד עליך אויבים שישחיתו הכל, איש וחיליו, וחרטו מבחר ארזיך והפילו על האש. ארץ חזקה היא כמו יער של ארזים, פורה, עוצמתי, גבוה, חזק, שופע, ויבואו האויבים ויחרטו הכל ויחלו את הכל. ועברו גויים רבים על העיר הזאת, ואמרו איש אל רעהו, על מה עשה השם ככה לעיר הגדולה הזאת? ואמרו על אשר עשו את ברית השם אלוהיהם, והשתחוו לאלוהים אחרים ויעבדו. זה מן הדברים שבפרשת ניצבים, בפרשת ניצבים, כן, שיבואו, זה ממש גזור הדבק משם. זאת אומרת, זה כבר כתוב אצל משה רבנו. אני לא חידשתי כלום. מה שמדהים זה שזה לא בני ישראל אומרים את זה, האנשים האחרים אומרים את זה עליהם. כן, כי... אבל זה תיאור, זה תיאור של איזה תהודה תהיה לתותות של הדברים האלה בדעת הקהל העולמי. אז בכלל, עם ישראל פחות חושב בעצמו, הוא תמיד אומר, מה כתבו בניו יורק טיימס? כן? אז יאמרו בגויים, הגדיל השם לעשות עם אלה. אז הוא יגיד, הגדיל השם לעשות עמנו. זאת אומרת, יש איזה חולי, אנחנו לא יודעים להקשיב לבד ולקלוט לזאת את התופעות. אנחנו כל הזמן חיים בסיטואציה שמקשיבים מה אומרים שם, כמו עכשיו. לא, בדיוק, יותר מזה. כבר אומרים לו שעוד לפני שהוא עלה, אם הוא יעלה, אז הם יירו טילים. זאת אומרת, הם כבר אומרים להם מה הם צריכים לעשות. עכשיו, אם כולם אומרים את זה והם לא יירו, אז הם יצאו טמבלים, תשתוק. אתה חייב להגיד, אתה יודע מה הם עשויים לעשות, או עלולים לעשות. אל תציע, אל תגיד להם מה כדאי להם לעשות. תשתוק, מה הבעיה? איזה חוכמה יש להגיד את זה? ועוד כל הזמן פותחים את החדשות. עכשיו, באמת אפשר, קרה דבר נורא, הוא עלה לרבע שעה להר הבית. הוא לא עלה פעם ראשונה. בן גביר, לרבע. כן, עלה בבוקר, בסדר. ירד... עלה, לא, עשה תרגיל, עשו תרגיל, אמרו שהוא דיבר עם ביבי, וביבי אמר לו שהתחל את זה בינתיים, ולמחרת בבוקר, בשבע בבוקר, או בשש, לא יודע מה, הוא כבר היה למעלה. כן, זה עשו תרגיל, בסדר, זה בסדר גמור, אז מה הוא עשה בהר הבית, מה קרה? הוא לא נכנס לאל-אקצא, הוא לא נכנס למסגד עומר, הוא גם לא התפלל, כלום, עכשיו זה לא פעם ראשונה, זה, הוא עושה את זה כל הזמן, אז מה, בגלל שהוא החליף מקצוע, אז... איזה סיבה? זה כמו שישראל יצא למצווה למלחמת שלום הגליל, בגלל שירו בשגריר בבריטניה. עזוב, כל התוכניות הם מוכנים, כמעט כמה פעמים כבר נכנסו, רק, איך אומרים, צריך את הטריגר שידחוף את העסק פנימה. אז חיכו לטריגר שנראה להם הכי מתאים. הרי מלחמה לא פורצת סתם, ככה, כן?
רק פעם אחת באמת, אולמרט אז השתגע, לא חשבו, אז כולם, כולל נסראללה, שבגלל שחטפו שני חבר'ה, הוא יצא למלחמה. זה היה בהחלט אז מפתיע. באמת, לא חשבו, בסדר, אז יעשו מסע ומתן, יעשו זה, פתאום הוא יצא איתם למלחמה. אז בקיצור, מוריי ורבותיי, אנחנו פה הולכים הלאה לסיפור של כאן. ובאמת, כן, אז עכשיו, זה מה התסריט שאומרים פה, ופרק כ"ב, פסוק י', ועל זה אומר ירמיהו, אל תבכו למת ואל תנודו לו, כן? אל תבכו על אלה שמתו כבר, בין הכוונה היא ליושיהו, בין אם הכוונה ל... כן? כי בכו להולך, כי לא ישוב עוד וראה את ארץ מולדתו. טוב, לא יודע מאיפה, אבל הוא אומר, בכל אופן, תבחו לאלה ש... עכשיו, זה גם דבר מוזר. תראו, גלעד שליט, כולם יודעים בזה, נכון? עם גלעד שליט, באותה חדירה, שיצאו להם במנהרה מתחת לאדמה, לתוך המוצב, כי המנהרה לא נפתחה מול, איפה שכולם, כולם עומדים עם הפנים לכיוון הגבול, והם יצאו מאחור, מהכניסה, והם הפתיעו אותם גם מתחת לאדמה, וגם שבאו מאחור, מהיוצאים האדמה לפני, אז זה לא היה אותו אפקט. עכשיו, יחד איתו נהרגו אז, הוא נחטף, נפצעו כמה, ונהרגו איזה שניים שם, נדמה לגב. מישהו זוכר אותם? אבל גלעד שליט כולם יודעים. זאת אומרת, באיזשהו מקום, אם נהרגים, הוא מת, נמחק, זהו, במשפחה אולי עוד זוכרים אותו, זהו, ירד מהפרק, לא זוכרים. אבל אם יש מישהו שהוא חי, וזה, אז כל הזמן דברים עליו וכל הזמן מתעסקים עם זה. גם פה הוא אומר, אל תפקו למת ואל תנודו לו, כן? בחור בחור, בחור להולך כי לא ישוב עוד וראה את ארץ מולדתו. מי ירצה ולא ראה את ארץ מולדתו, אז יכול להיות שזה מכוון ליואחז, שלקחו אותו למצרים, מלך מצרים, זה יכול להיות ליואחין, שלקחו אותו, עכשיו, תבינו כשהם יצאו, יש בדברי הימים, שכשלקחו את מנשה, לקחו אותו גם כן בשבי ושחררו אותו, החזירו אותו. אז חשבו, הנה עוד פעם, יקחו אותם, ואחרי איזה זמן יעשו להם נונולו ושחררו אותם. אז הוא אומר, הם לא יחזרו. כי כה אמר השם אל שלום בן יושיהו. הנה, מי זה יושלום? ראינו קודם, המלך הרביעי, לא, זה הבן הרביעי של מלך יהודה המולך. עכשיו באמת הוא לא מלך, הוא לא היה בשלום שלב לא מלך, אלא מי שהיה אמור למלוך. הוא היה מועמד להיות מלך יהודה, כמו האחים שלו, והוא היה צריך למלוך תחת יושיהו אביו, כפי שקרה לכל אחיו, אשר יצא מן המקום הזה, לא ישוב שם עוד, כי במקום אשר יגלו אותו, שם ימות, ואת הארץ הזאת לא יראה עוד. עכשיו, אני לא יודע בדיוק מתי הוציאו אותו, כי לא כל כך כתוב עליו בשום מקום אחר, אבל יכול להיות שכשלקחו את גלות יהויכין, אז לקחו את כל משפחת המלוכה, אז לקחו גם אותו. הוי, עכשיו פה בקריאה, עכשיו על מי זה הולך? זה אנחנו יודעים מתוך פסוק י"ח בהמשך, על יהויקים, אותו יהויקים שקיבל לשלם מס כבד, והנה כתוב שהוא היה אכזרי, אבל הוא לא רק היה אכזרי, בפרק כ"ב פסוק י"ג, הוי בונה ביתו בלא צדק, ולכן הקריאה לעשות צדק, כי הוא בנה בנייני פאר. אנחנו יודעים שכל עכשיו היה... איך קוראים לו זה שם, במונדיאל, בדובאי, נכון? בדובאי היה, נכון? איפה הוא היה? בקטר, יפה. אז אתם יודעים שהרבה חבר'ה כיתרו, עד שבנו את כל האצטדיונים שם בקטר. עבדים שם מתו, הרגו. כל פרויקט גדול שאנחנו היום עושים עליו, אם זה רודיון או אם זה כל הדברים, זה הפירמידות, כל הדברים, כל הפרויקטים הגדולים האלה, נבנו עם הרבה דם. אין פרויקט גדול שנבנה בלי דם הרבה. עכשיו, הוא בונה ביתו בלא צדק, ועליותיו, כן, הוא בונה לעצמו וילה, ארמון גדול, בלא משפט. למה? ברעהו יעבוד חינם, דיינו הוא נותן לאנשים לעבוד, ולא משלם להם מזכורת. ופועלו, מזכורתו לא ייתן. האומר, אבנה לי בית מידות, ועליות מרווחים. בונה לעצמו איזה בית, ארמון ארמון, וקרא לו חלוני, עושה לו גם חלונות, ככה ויטרינות, יפות גדול להסתכל על הנוף, וספון בארז, דיינו
עושים ציפוי, כן, בארז, עם לוחות של עץ ארז, ומשוח בששר. הששר זה סוג של בתים יפים עם צבע מיוחד, זאת אומרת, הוא היה יצר בתים מפוארים, עם כל מיני עניינים של עיצוב פנים מתקדם ביותר, וכל זה היה על הגב של העם המסכן, שגם ככה הוא מצאת לו את אדם בשביל לשלם את הכנס הכבד למלך מצרים, אבל העיקר שהוא יעשה לעצמו ארמון כמו שצריך. התמלוך, כי אתה מתחרה בארז, מה אתה רוצה למרוך כשאתה חושב שאתה מה זה? מתחרה בארז, אתה הולך... בבקשה? זהו, זה חזרנו חזרה. אנחנו פה מדברים על יהויקים. עכשיו, יהויקים. תראו את פסוק י' ח', זה תכף. הוא מדבר עכשיו באופן כללי, אבל הוא מדבר על יהויקים, תכף הוא יגיד. של יקים, לא בתקופה של צדקיהו. לא, צדקיהו עוד, בנבואה הזאת, צדקיהו עוד לא היה. הוא לא, עוד לא מלך. ויקים. והוא אומר לו, תראה, מה אתה עושה? אתה הולך ומתחרה, ואתה רוצה לפנות משהו ככה, היי סטייל בארז. אביך, שהוא יושיהו, אביך, שהוא לא אכל ושתה, ועשה משפט וצדקה, אז טוב לו. דן דין אני ואביון, אז טוב. הלא היא ידעת אותי לאום השם, כי אין עיניך ולבך כי אם על ביצעך, ועל דם הנקי לשפוך, ועל העושק, ועל המרוצה לעשות, אתה באמוק רץ לעשות כל מיני פעולות, על גבו של העם, גם לגבות את כל המיסים, כדי לשלם למלך מצרים, וחוץ מזה בונה לך כל מיני בנייני פאר מיוחדים, כל מיני בנייני פאר מיוחדים. פסוק י"ח, לכן, כה אמר השם אל יהויקים בן יהושיהו מלך יהודה, הנה עונשו של אותו מלך שבנה לעצמו פה ארמונות פאר, לא יספדו לו אוי אחי ואוי אחות, לא יספדו לו אוי אדון ואוי עודו. היינו, איך אומרים היום ברוח הדברים של היום, הוא היה רק שנה מלך, הוא לא יקבר, לא יקבר בהר הרצל, כן? זה פחות או יותר מה שאומרים לו גם פה, תכננת פה, להיות, אני יודע, באיזה ארמון גדול, יכולים תשכח מזה, קבורת חמור יקבר, מפה הביטוי הולך, קבורת חמור, יקברו אותו, יזרקו אותו, כמו איזה חמור שמת, וזרקו את הגבייה שלו בצידי הדרכים, סחוב והשלך מעלה לשערי ירושלים. באמת, לא כתוב לנו באמת איפה הוא נקבר, כתוב שהוא שכבים אבותיו, דיינו זה מת, אבל זה לא בטוח שהוא נקבר בקברי המלאכים, לפי התיאור שירמיהו מנבא לו, הוא יזרק, גבייתו תזרק בדרך, כי יגלו אותו, והוא יזרק לצידי הדרכים. עלי הלבנון וצעקי בבשן ניקולך, וצעקי מעברים. מה זה? הוא הוכה על ידי נבוכת בצר. לא, הוא בהתחלה היה כאן, נבוכדנצר בא, הטיל מצור על ירושלים בסוף ימיו, זה סגר את הקדנציה שלו, ולקח אותו, וכנראה הוא מת לא רחוק אחרי שהוא התחיל לקחת אותו לגלות, ואז בינתיים המליכו את... כן, זה יהויקים. פה מדברים על יהויקים. כן, יהויקים הוא אבא של יהויקים. יהויכין אכל על שולחנו והגילו אותו. הוא יעלה למלוך במקומו, ימלוך שלושה חודשים, ויקחו אותו גם כן. ואז יעלה צדקיהו. בכל אופן, כן, ואז הוא אומר לנציגי מלכי יהודה, עלי הלבנון וצעקי, עלי ללבנון תצעקי, תכריזי, אולי יבואו לעזור לך. ובבשן, שזה הרכס הר הדרוזים, כל האזור בסוריה הגבוה, וצעקים מעברים, יהיה עברים, זה הר נבו, כל האזור של ירדן. זאת אומרת, תשלחי שליחים, לקרוא לעזרה, לכל השכנים שלך, הרי יהיה לך כל מיני שכנים שמתק בהם, והיית חברה שלהם, כי נשברו כל מאהבייך, כל אלה שהיו כביכול בעלי בריתך, הרי התארגנו פה כל עמי האזור למרות בבבל,
נגד דעתו של ירמיהו, כפי שנראה את זה בהמשך בפרק קפה, אנחנו מתקרבים ככה לסיפורים שכתובים יותר בעברית קלה, ומתארים את הסיטואציות בתיאור פרוזאי, ואז הכתוב מספר לנו שאלה היו עמים שכנים, אם זה בלבנון, אם זה סוריה, אם זה ירדן של היום, יש פה לבנון והבשן והעברים, אי העברים, כי נשברו כל מאהבייך. ובכן, כל אלה שכביכול היו אוהבייך, מאהבייך, זה אלה שהעמידו פנים שהם אוהבים שלך, אלה היו אינטרסנטים כאלה ואחרים, והם גם כן הוקו על ידי הבבלים, לא יעזור לכם, והם לא יעבור לעזרתכם. ופה אומר ירמיהו את מה שאמרתי לכם קודם, דיברתי אלייך בשלוותייך, שהיית עוד שלווה, שהיית בארץ, שהכל היה בסדר, כן? שהיה בסדר, הכל ובשלווה, אמרת לא אשמע, זאת אומרת, את לא הקשבת, כשדיברתי אליך, שהכל היה במצב של שלווה, במצב של נעימות, אמרת לא מעניין אותי, לא אשמע, זה דרכך מנעורייך, כי לא שמעת בקולי. כן, יש לך מסורת ארוכת שנים של אי הקשבה לדבר השם. כל רואייך תראה רוח. דהיינו, כל המנהיגים שלך, הרועים שלך, הרוח תערער אותם. כמשון, תראה משון לערער, תעיף אותם. ומאהבייך, כל אלה שכביכול בנית עליהם, שיעזרו לך, בשבי ילכו. כי אז תבושי ונכלם מכל רעתך. כן, לא תצליחי לעשות את כל התוכניות שתכננת. יושבת בלבנון, מקוננת בארזים. ובכן, מי שיושב בלבנון על הרכסים הגבוהים האלה, או מקוננת, משון הקן, הקן שלך היה על עצי ארזים גבוהים. יש לך איזו תחושה של ביטחון שאף אחד לא יתפוס אותך שם. את מוגנת. מה נכנת, כן, כמה חן וחנינה תבקשי, בבוא עלייך חבלים, חבלים הם צירים, חיל רעד כיולדה. כן, יבוא האויב, אז איפה את והביטחון? תאבדי את כל הביטחון, תשתסי פתאום כאבים כאלה, שתשכחי מביטחון, תאבדי את ביטחונך. חי אני נום השם, כי אם יהיה קוניהו בן יהויקים, מלך יהודה, עכשיו הוא עבר לדבר על מי? על יהויקים, שמלך שלושה חודשים. קיצר הוא עושה פה חשבון עם כל מלכי יהודה, עם כל הסט האחרון, אחד אחרי השני. כן, כי אם יהיה קוניהו בן יהויקים, מלך יהודה, חותם על יד ימיני. דהיינו, אפילו אם הוא יהיה כמו חותם על יד ימיני, הייתה טבעת, כן, טבעת המלך, אין להסיר, כן, הוא לוקח את הטבעת, והוא, אז כן, הוא לא מוריד את הטבעת בדרך כלל, אלא הוא נותן אותה למישהו שהוא סומך אליו. וכן, גם אם הוא יהיה חותם על יד ימין שלי, כי משם אתנקך, אני אנתק אותך משם. זאת אומרת, אתה לא תישאר בארץ ישראל, ונתתיך ביד מבקשי נפשך, ביד אשר אתה יגור מפניהם, ביד נבוכדרצר מלך בבל, וביד הכסדים. והטלתי אותך ואת אמך, אשר ילדתך. ראינו קודם שהגבירה יוצאת יחד איתו, עם יהויקין, אמו, אשתו של יהושיהו, יוצאת יחד איתו, של יהויקין, סליחה, של יהויקין. אני משליח אתכם, אקח אתכם, להטיל אתכם על ארץ אחרת, אשר לא יולדתם שם, ושם תמותו. ועל הארץ אשר אתם מנסים את נפשם לשוב שם, שמה לא ישובו. דיינו, אתם חושבים, יש להם חלום לחזור לפה, איך אומרים? תשכחו מזה. ועל זה אומר להם, אומר ירמיהו, על מה קרה עם יהויכין? העצב נבזה, נפוץ, האיס הזה. דיינו, עצב מלשון דבר שהוא שבור, בזוי, נפוץ מלשון מרוסק. האם הוא איזה כלי שאין חפץ בו, כמו שכתוב בהמשך הפסוק, האיש הזה, קוניהו, יהויכין, אם כלי אין חפץ בו, למה איזה כלי חד פעמי שלא שווה כלום? מדוע הוטלו הוא וזרעו ומשפחתו, והושלחו על הארץ אשר לא ידעו, זרקו אותם לארץ אחרת, ארץ, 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 שמי דבר השם. כה אמר השם, כתבו את האיש הזה ערירי, גבר לא יצלח בימיו, כי לא יצלח מזרו איש יושב על כיסא דוד, ומושל עוד ביהודה. לא יהיה המשך לענף הזה של בית דוד,
וכל בניו יצאו איתו, וערירי לא ממש שלא יהיו לו ילדים, אלא שהילדים שלו לא ימלכו, ושושלת המלוכה לא תימשך עוד. במילים אחרות, אנחנו רואים פה שירמיהו בא חשבון עם מלכות יהודה, עם המלכים האחרונים, שהתנהגו בצורה שלילית, גם בצורה אכזרית כלפי אחיהם, כן, כמו אותו יויקים שבנה ביתו ב- ולא שילם, ולקח את האנשים ואת המסכנים ואת האומללים ודרס אותם, והכל בשביל להעצים את, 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 את עצמו, בלבד זה שהוא צריך לשלם את המיסים הכבדים למלך מצרים, והדבר הזה גם גרם להתנהגות ברוטלית ולרוקן את כיסא העם. ארץ, ארץ, ארץ. אני באמת לא זוכר עכשיו, דאבלים אני זוכר הרבה, שלישייה באמת אני לא זוכר כרגע. בהחלט, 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 בהחלט. ירמיהו מאוד מאוד מתרגש מהתכנים, הוא מתרגש גם במובן של רוגז, גם במובן של כאב, גם במובן של סערת נפש, גם כשיהיה נבואות טובות הוא מאוד ישמח. באמת ירמיהו הוא מאוד טיפוס, הייתי אומר מאוד רק שני, נקרא לזה כך, וזה בא לידי ביטוי בצורה מאוד מעניינת לאורך הניסוחים שהוא מתאר את התכנים הנבואים שהוא נדרש להשמיע. פרק כ"ג מעביר אותנו הלאה לדון על המנהיגות. בוא נדון מלבד על המלכים שכבר דנו עליהם ותכף נפתח בהם, נדבר גם על על הנביאים, על נביאי השקר לסוגיהם, שזה עוד ענף שבגללו תקעו אותה, שלו אותה. פרק כ"ג, הוי רועים, הרועה הוא מנהיג, מאבדים ומפיצים את צאן מרעיתי נאום השם. לכן יש לכם אחריות, אתם בעצם גרמתם לאסון, שהעם הזה ילך לגלות. לכן כה אמר השם אלוהי ישראל, על הרועים, הרועים את עמי, אתם הפיצותם את צוני, ותדיחום, הדחתם אותם, גרמתם להיות נידחים, ולא פקדתם אותם, לא דאגתם להם, לא טיפלתם בהם כמו שצריך, ואז התוצאות הם שהם עפו מפה. הנני פוקד עליכם, ואת רוע מעליכם נאום השם. ואני אקבט את שארית צוני מכל הארצות אשר הדחתי אותם שם. זאת אומרת, גם פה יש את ההבטחה, וגם זה ברוח הדברים שנאמרים שם, בהמשך בפרשת ניצבים, כן? אקפט אתכם מכל העמים אשר פיתכם, אם ידידך בקטע השמיים, משם מקפטך השם אלוקיך, פנה פה, כן? והשיבותי אתן על נביהן, ופרו ורבו, וקימותי עליהם רועים ורעום, ולא יראו עוד, ולא יחתו, ולא ייפקדו, נאום השם. דיינו, אני אקים עליהם מנהיגים נוספים, מנהיגים אחרים, שבאיזשהו מקום אנחנו נראה את המנהיגות האחרת שתהיה, וזה מה שהוא אומר בהמשך, הנה ימים באים נאום השם, והקימותי לדוד צמח צדיק, ומלך מלך והשכיל, ועשה משפט וצדקה בארץ, בניגוד למלכות שהכרנו קודם, בימיו תיוושע יהודה, וישראל ישכון לבטח, וזה שמו אשר יקראו השם צדקנו. ובכן, במקום המציאות של העוול, של הרשות, תהיה מנהיגות אחרת. זה מעין אותה נבואה של יחזקאל, שלמדנו בפרק למד דלת, שהוא יקים במקום המנהיגים השלילים שהיו, מנהיגים אחרים שיהיו מתוקנים ושיתרו מציאות מתוקנת. מה זה? כן, אז זאת, אבל באמת, הוא, באיזשהו מקום הוא אומר, האמת היא ש, איך אומרים, הוא כבר אמר לו, אתה עבוד. כן, אבל זה הוא. אני חושב שבא להגיד, שלמרות הענישה, הרעיון לא בטל. מלכות בית דוד, עכשיו, שהיא הבטה את דרכה, באמת נדחה, אבל השורש החיובי, ובאיזשהו מקום, מאותו דבר, הדבר הזה יימשך. זה לא דבר שנעקר ובטל. מלכות בית דוד תימשך, אבל באמת הצדק, צדקנו וצדקיהו, כן? זה איזשהו מקום. נכון, צדקיהו וכל האחרים שנהגו שלא כדין, יודחו
ויסולקו, אבל מצד שני יקימו במקומו מלך שיהיה צמח צדק, ובאיזשהו מקום הרעיון בא להגיד שהקדוש ברוך הוא לא מאס במלכות בית דוד, אלא מאס במלכים השלילים. האמת שזה כבר נאמר לדוד כבר בראשית הדרך, כבר שנתן הנביא בא להגיד לו שהוא בונה לו בית, והכל מותנה שאם ישמרו בניך את דרכי, וזה התנאי. זאת אומרת, זה לא תעודת ביטוח. יש תעודת ביטוח לכך שמלכות בית דוד לא תיבטל, אבל למלכים שהתנהגו שלא כדין, אין תעודת ביטוח. ולכן באמת יש פה רעיון שבאים לצאת חשבון עם אנשים מסוימים, אבל לא עם כל, לא עם כל בית דוד. נכון, הוא מדבר על העתיד. הוא מדבר על העתיד לגמרי. עכשיו, כפי שאמרתי לכם כל הזמן, יש חשיבות כל הזמן להשאיר אופק. הנבואות הן קשות, האופק הקרוב הוא מר. אבל צריך לומר שגם היציאה לגלות היא הפיכה בסופו של דבר. זה יקרה לא בשבוע הבא ולא בעוד חודשיים, זה ייקח עשרות שנים, אבל יש אופק. והאופק הגדול הזה שהובטח על ידי הנביאים, נתן לנו 2,000 שנה חמצן, עובדה שגם אחרי 2,000 שנה, הכמיהה לא פסקה, לא פסקה, ועובדה שאנחנו כאן, היא בזכות אותה כמיהה, שנותרה דרך אותם נבואות, שנתנו אופק. לכן הרבה פעמים, גם כשקשה, צריך לתת אופק. לכן, הנה הדברים עוד יותר, תראו, תראו את פסוק זין, פסוק מאוד מפורסם, לכן הנה ימים באים לנו השם, ולא יאמרו עוד חי השם אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר העלה ואשר הביא את זרע בית ישראל מארץ צפונה, ומלכל הארצות אשר ידחתים שם וישבו על אדמתם. רבותיי, גאולה ימים אלה, כמה שאנחנו רואים עכשיו, היא יותר עוצמתית ממצרים. במצרים כולם היו מורכזים במקום אחד. תקבל היתר ליציאת מצרים רק מפרעה. היה לך אובייקט אחד להתמודד מולו. גם כולם היו מכונסים באזור אחד. היום אתה תקבל רשות גם מהרוסים וגם ממיליון מקומות שעם ישראל נמצא בו. לכנס את העם מ-1,000 מקומות הרבה יותר קשה ויותר מסובך, גם כי צריך לנסל מסע ומתן גם עם השליט הזה וגם עם השליט ההוא והשליט הזה, וגם לאסוף אותם מכל קצוות תבל הרבה יותר מסובך, שכולם מרוכזים במקום אחד, ויש לך עסק עם מלך אחד, סגרת את העניין. פה יש לך תהליך גם לאסוף את כולם מכל המקומות, לתת היתרים לכולם לצאת, להוביל את כולם כל אחד. בבקשה? זה מה שהוא עשה, הוא כבר עשה ועוד ישלים את הדברים. ראינו את זה בדורנו בצורה ברורה מאוד, כן? ובאיזשהו מקום הדבר הזה, באמת שזה יהיה יותר מאשר יציאת מצרים, יותר מאשר הגאולה הראשונה. ופה הוא עובר לדבר על נביאי השקר, שזה באמת אחד הנושאים הכבדים ביותר. הוא פותח עם כותרת, פרק כ"ג פסוק ת' לנביאים. עכשיו, עד עכשיו הוא מדבר על המלאכים. עכשיו הוא ידבר על נביאי השקר. הוא אומר, נשבר ליבי בקרבי, רחפו כל עצמותיי. זה שוב התחושה שירמיהו מתאר מה הוא מרגיש. הוא מרגיש לב שבור, הוא מרגיש כל ה... הוא מתפרק, רחפו כל עצמותיי. אני מרגיש מפורק. הייתי כי שיקור וכגבר עברו יין מפני השם ומפני דברי קודשו. כן, הדברים, כן, הייתי הלום, כמו אדם ששתה, הוא יצא מאיפוס. הדברים הקשים, הנבואות הקשות, הביאו אותי להיות אאוט. זהו, התפרקתי. ועכשיו, כל זאת למה? כי מנעפים מלא הארץ, כי מפני עלה נבלה הארץ, יבשו נאות מדבר, ותהי מרוצתם רעה וגבורתם לא כן. הנה הוא מתאר פה שהמערכת הציבורית, העם, מתנהל בצורה של בוגדנות, בין אם זה בוגדנות בין איש לאישה, בין אם זה בוגדנות בין העם לקדוש ברוך הוא, כן? כי מנעף, זה מי שמנעף הוא בוגד, כן? וכתוצאה מזה בא על הארץ האסון הגדול של החורבן, ותהי מרוצתם רע, הם רצים באמוק לעשות דברים רעים, וגבורתם לא כן, גם הגבורה שהם מתגברים לעשות דברים זה לא לדברים טובים, כי גם נביא, גם כהן חנף, גם בביתי מצאתי רעתם נאום השם. הרי את העוולות הם עשו גם בתוך בית המקדש,
זוכרים את פרק זין שהוא עומד בשערי בית המקדש, והם אומרים, כן, מה אתם עושים פה, כל הפרות, כן, רצוח, גנוב, שבל השקר וכתר לבעל, מה אתם עושים פה? לכן יהיה דרכם להם ככה לקחות, באפיכה ידחו ונפלו בה. באפלה נופלים, לא רואים את הדרך. אבל אם הדרך חלקלקה, אז אתה יכול להחליט גם ביום. אבל אם יש לך דרך חלקה בלילה, אז זה ברוך כפול. זה מה שאומר שהברוך שלהם הולך להיות כבד. זה יהיה חלקלקות באפלה. ולכן הם יחליקו ויפלו, כי אביא עליהם רעה שנת פקודתם לאום השם. ובכן, בא הזמן לעשות איתם את כל החשבונות. זהו, סוגרים חשבון. ובנביאי שומרון, דיינו במלכות ישראל, ראיתי תפלה, התנבאו בבעל, ויתאו את עמי ישראל. ובכן, יש סוג אחד של נביאים שמדברים בבעל. האמת שיותר קל לזהות את העסק הזה, כי הם מדברים בעבודה זרה. מי שמאמין, אז בסדר. אבל לפחות מי שלא מאמין, לא מתבלבל. הבעיה העיקרית היא, ובנביאי ירושלים ראיתי שערורה, שערוריה, נאוף והלוך בשקר, והביטוי הזה נאוף הוא כהם, כפי שנראה גם בהמשך, יש פרק שלם שמתאר את ההתנהלות של נביאי השקר שמתנהגים בצורה מושחתת ברמה המוסרית האישית, והלוך בשקר, וחזקו ידי מרעים, כי בדבריהם המתאים הם מחזקים דברי רשעים, וזה גורם להם לפילתי שבו איש מרעתו, היו לי כולם כסדום יושביה כאמורה. לכן כה אמר השם צבאות על הנביאים, הנני מאכיל אותם לענה, כל אותם נביאי שקר, שבעצם גורמים לבלבול של העם. כי האיש הפשוט, הם אומרים כה אמר השם, הם אומרים כה אמר השם לקידה, מי אומר אמת, תכף נראה את זה. הנני מאכיל אותם לענה, לענה זה צמח מר, וישקיטים מי ראש, מים שבאמת בישלו בהם צמחים מרים, כי מעת נביא ירושלים יצאה חנופה לכל הארץ. כה אמר השם צבאות, אל תשמעו על דברי הנביאים הניבים לכם, מהבילים הם אתכם, הם הופכים אתכם, הייתי אומר היום להבלים, אבל מהבלים שון הבל, שון חסר משמעות, חזון ליבם ידברו לא מפי השם. אומרת אף, אני לא שלחתי אותם, הם ממציאים, אומרים אמור למנעצי דיבר השם, שלום יהיה לכם, וכל הולך בשפלות ליבו אמרו, לא תבוא עליכם רע. כן, אתם בעצם מדברים בשם השם, אתם בעצם מבזים אותי, לנעת זה לבזות, כן? ואתם אומרים שהשם אמר שיהיה בסדר, שיהיה שלום, וכל אלה שהולכים בשפלות ליבם ועושים את כל העוולות, לא תבוא עליכם רע, כי מי עמד בסוד השם ויראה, וישמע דברו, מי הקשיב דברו וישמע. כן, ירמיה אומר להם, מה אתם יודעים? מי שמע דבר השם? אני שומע, ולכן כשאני שומע את דבר השם, אני כולי מפורק. אתם משרים אווירה של שלווה, של אין בעיות. הנה הוא אומר, הנה שערת השם חימה יצאה, ושער מתחולל על ראש רשעים יחול. הולך להיות רעידת אדמה, הולכת להיות שערה. לא ישוב אף השם עד עשותו ועד הקימו מזימות ליבו באחרית הימים, בסוף התהליך הזה. תתבנו ובינה, תבינו טוב. לא שלחתי את הנביאים, והם רצו, רצו. הם רצו, לא שלחתי, הם רצו מעצמם. לא דיברתי עליהם, והם ניבו. ואם עמדו בסודי, הם היו איתי, הם שמעו ממני את הדברים האלה, וישמיעו דבריי את עמי, ואם זה מה שהיה, וישיבו מדרכם הרע ומרום עליהם. אם באמת הם היו שומעים את דבריי, אז הם היו יוצאים נגד ההתנהגות שנגד התורה. אבל ברגע שהם נותנים לגיטימציה לכל העוולות הללו, זו ההוכחה שהם נביאי שקר. אלוהי מקרוב אני נאום השם, אלוהינו מרחוק. לכן אני לא יושב מרחוק, אני רואה אתכם כאילו אני קרוב. אם יסתר איש במסתרים ואני לא אראה לו נאום השם, אלו את השמיים ואת הארץ אני אמלא נאום השם. לכן אני יודע בדיוק מה קורה, אי אפשר למרוח אותי. שמעתי את אשר אמרו הנביאים הניבים בשמי שקר, לאמור חלמתי חלמתי, כל מיני חלומות נבואים. עד מתי יש בלב הנביאים נבאי השקר ונביאי תרמית ליבם?
החושבים להשכיח את המשמי בחלומותם אשר יספרו איש לרעהו כאשר שכחו אבותם את שמי בבעל, מה הם רוצים לספר כל מיני סיפורים, הנביא אשר איתו חלום יספר חלום, תגיד שחלמתי אבל מי זה לא מחייב, ואשר דברו דברי איתו ידבר דברי אמת, כן? אז בבקשה לא לעשות סלט, מה לתבן את הבר נאום השם, התבן זה המעטפת הלא רצינית, הבר זה התבואה עצמה, אל תעשו סלט בין הפסולת לבין התוך הטוב, הלא כל דברי כאש נאום השם וכפטיש יפוצץ סלע, כן? אני אומר דברים עוצמתיים והם מנערים, ולכן ירמיהו כל כך כולו נרעש, לכן ענייני הנביאים נאום השם מגנבי דברי איש מאת רעהו, מה הם עושים? הם שומעים קטעים מדברי נביא האמת והם מורחים את זה ביחד, זאת אומרת הם עושים ומובילים את זה, כשמישהו אומר דברים שבכלל לא מתחילים אז הם לא מצליחים לשווק, בשביל לשווק את זה טוב שמים כמה פסוקים, שמים כמה דברים, זאת אומרת מנסים לטבל חצאי אמיתות עם כל מיני שקרים, ואז הם בדרך זו מצליחים לשווק את הדברים. הנני על הנביאים נאום השם, על לוקחים לשונם וינאמו נאום. הנני על נבאי חלומות שקר נאום השם, ויספרו, ויתו את עמי בשקריהם ובפחזותם, ואנוכי לא שלחתים ולא ציוויתים, והואיל לא יועילו לעם הזה נאום השם. וכי שלחה עם הזה, או הנביא, או הכהן, למור, מה מסע השם? כן, ישאלו אותך, כמו ששלחו בהתחלת הפרק שהתחלנו היום, שליחים, לשאול אותך, מה השם אומר, את מה המסע, ונטשתי אתכם נאום השם, התשובה תהיה, שאני, תפסיקו, מסע זה הנאום של הקדוש ברוך הוא, והנביא והכהן והעם אשר יאמר מסע, הם רוצים לשמוע איזה נאום, מת השם, מסע השם, ופקדתי על האיש ההוא ועל ביתו, כי הם אומרים את זה בציניות, מה הקדוש ברוך הוא מספר, כה תאמרו איש על רעהו, ואיש על אל אחיו, מה ענה השם, ומה דיבר השם, מסע השם, לא תזכרו עוד כי המסע יהיה לאיש דברו והפתחתם את דברי אלוקים חיים השם צבאות אלכנו. מעקמים את דבר השם. כה תאמר אל הנביא, מה ענך השם ומה דיבר השם? אם מסע השם תאמרו, לכן כה אמר השם. יען אמרכם את הדבר הזה מסע השם, כביכול אתם מדברים בשם השם, נאום בשם השם, וישלח עליכם למור, לא תאמרו מסע השם. לכן אני ונשיתי אתכם נשו וכן, ואני אעקור אתכם, ונטשתי אתכם ואת העיר אשר נתתי לכם ולאבותיכם מעל פניי, נתתי לכם חרפת עולם וכלימות עולם אשר לא תשכח. לכן הוא באמת מקום צריך להתנהל באימות עם המלוכה, עם נביאי השקר. יש מנגנונים שלמים שהוא צריך לעבוד מולם, והוא מרגיש חסר אונים. תראי, א', חלק מהדברים היו בהתחלה, כי אתה רואה שכן, זה לא בכרונולוגית, כפי שראינו פה. אבל הוא גם חושב שהוא מאיים על שקר בעצמם, על הילדים שלהם, על זה, הם כאילו, אם אני הייתי להביא שקר, והייתי מבינה שמאיינים על המשפחה שלי, אולי הייתי מסתכל. טוב, אז כנראה יש כאלה שנבלים, יש כאלה שלא, ובאיזשהו מקום הוא מנסה לגייס כל מאמץ, הוא עושה בשם השם כדי לנסות לנער את העסק, לנער את העסק. בטכנולוגית אנחנו לא יודעים כזה נאמר, נאמר ממש בהתחלה, עדיין. לצערנו, כנראה לקראת הסוף יותר, כי בכלל אנחנו נראה את ההמשך של נביא השקר, זה אחד הנושאים הקרובים שנדבר בהם, ככל שהשמש שוקעת, הצל גדל. נביא השקר חגגו, שהיינו בשלב של הקורבן. אתה לא מוצא נביאי שקר מול משה רבנו, אתה לא מוצא נביאי שקר אצל שמואל, לא אצל יהושע, אתה מוצא נביאי שקר פעם ראשונה אצל ירובעם בן נבט, אחרי פילוג המלוכה, והשלב הבא אצל אחאב, אתה יכול לראות, לעשות גרף, שכשמתחילים, העסק מתחיל להתפרק מבפנים, כל השרלטנים צומחים. אומרים, כשיש אור גדול בצהריים, אין צל. מתי הצל מגיע? כשהשמש שוקעת, ככל שהשמש יורד יותר נמוך, הצל יותר ארוך. ממש בערב בשקיעה, כבר ממש, הצל הכי ארוך, ולכן החבר'ה אז חגגו. באמת אתה מוצא שמי הנביאים שלהם, אימותים הכי קשים עם נביאי השקר, זה יחזקאל בבבל וירמיהו בארץ. בטח, וזה חלק מהדברים, תכף תראו פה, חכה, אנחנו נבוא בהמשך, לכן
אנשים ראו שנביא השקר הבטיחו שעוד מעט קרות יויכין תחזור. עוד שנתיים, עברו יותר משנתיים, והם לא חזרו. לא רק שהם לא חזרו, המצב נהיה יותר גרוע. הם ראו שהיה חורבן, כבר חורבן, שכל מה שאמר ירמיהו שיקרה קרה, ואחרי החורבן ואחרי גדליהו בן חיקם, אנחנו נראה מה קרה שם. זה פשוט לא יאומן. ואתה אחרי שאתה צוחה, אנשים עיוורים לא רואים. נכון. אז אני נדבר על זה, נדבר... נביא אומר מה שהוא יודע, הוא לא יכול להגיד את זה. יש לו את האמת שלו, שהוא מאמין. הוא רואה מה שהוא רואה. כן, הוא לא רואה שום דבר אחר. טוב, חומר למחשבה על מה אנשים רואים ומה הם מקשיבים, את מי הם שומעים ואת מה הם שומעים, ואת מה הם לא רוצים לשמוע. כן, לגמרי. טוב. טוב, אני לא בטוח שסגרתי את הוואטסאפ.